אני חושב שסולומון צריך לדעת מתי ללכת. כל אדם צריך לדעת מתי ללכת. זה יכול להיות אחרי קדנציה אחת, או שתיים, או שלוש. זה אינדיבידואלי לכל מנהיג. אצל סולומון אני מרגיש שהוא הגיע כבר לשיא ומתחילה דעיכה. גם בארגונים מאוד גדולים, ענקים, כמו טבע למשל, שהמנכ"ל שלהם, מקוב היה בשיאו, הסבירו לו שהוא צריך ללכת ולהביא כוחות צעירים יותר. כי בדרך כלל כשבא אדם עם תפיסת עולם שונה, אז הוא לא הולך באותו תלם שחרש קודמו, אלא הוא הולך ומנסה לחפש דרכים ולפרוץ דרכים שונות כדי להצליח ולהביא להצלחה של אותו ארגון שהוא מנהל או היישוב. אני חושב שלי יש תפיסה שונה, ולו רק בגלל הניסיון שאני מביא יחד איתי מעבודתי כגזבר בעיריית דימונה. נחשפתי שם להרבה מאוד פרויקטים. מה שאין לסולומון, סולומון הגיע לכאן מהתעשייה האווירית ללא שום ניסיון ברשויות מקומיות. הוא עשה עבודה לא רעה בקדנציה הראשונה, ובקדנציה השנייה שלו זה לדעתי היה פחות טוב. ואם זאת תהיה הקדנציה השלישית שלו, והאחרונה כנראה, כי אני לא מאמין שהוא רוצה להתמודד לרביעית, אני ממש לא יודע איך הוא יתייחס אלינו התושבים. הוא בקדנציה הזאת, הוא בקושי ראה אותנו ממטר, או שהוא הקשיב לנו. בקדנציה השלישית הוא לא יראה אותנו בכלל. הוא עדיין מרגיש שהוא מורם מעם, שהוא יודע יותר טוב מאיתנו מה טוב ליישוב. הוא יודע שהוא חושב שהאזור תעשייה בשוקת הוא דבר טוב. אחרי ששמעתי את ההרצאה שלו, אני ממש לא מאמין שתצמח תועלת מהפרויקט הזה של צומת שוקת. אני אפילו חושב שזה יהיה אסון לביתר. ארחיב על זה בהמשך.